ערב טוב, שבוע טוב. שמח להיות איתכם פה בלוס אנג'לס, הלילה מוצאי שבת. היה לנו שבתון נפלא. אתמול היה המון המון חבר'ה, וגם היום, וגם עכשיו, ברוך השם, וגם מחר. מחר יש את האירוע המרכזי בבית כנסת בית תפילה, נכון? איפה טל? בית תפילה, בית כנסת בית תפילה. הרב אמרמי, שזה אחד מהדרשנים החזקים שיש, הוא מגיע מירושלים, הוא ידבר משבע בעברית. או, משעה שבע הוא ידבר. אחריו אני אדבר באנגלית, בעזרת השם. אבל אנגלית ישראלית, אתם יודעים. הבאתי לכם פה הרבה דיסקים, גם בעברית, גם באנגלית. לא ללכת מכאן בידיים ריקות. כל אחד ייקח לכל החברים, למכרים, לשכנים. אני רוצה שזה יתרוקן בעזרת השם. בין היום למחר אני מקווה לא לחזור עם אף דיסק לניו יורק. טוב, אתמול דיברנו ברוך השם דברים חזקים. אצל יניב שמה, היה שמה מעל 100 ישראלים ובחורות, בחורים ובחורות. שמעתי היום לא באו הרבה כבר. לא רצו לבוא במכונית כבר. התחילו לשמור שבת ברוך השם. מה אתם צוחקים? ככה זה עובד. שמעו את הדרשה של אתמול, הבינו שאי אפשר לחלל שבת, מה זה צחוק? אני מקווה מאוד שככה יהיה. זה מזכיר לי שפעם נסעתי לניו אורלינס, אחרי המבול שהיה שם, זוכרים? היה שיטפונות? עשר שנים, לא יודע כמה. הגעתי לניו אורלינס, שני בחורים צעירים שהיו עובדים בעגלות, הזמינו אותי, אמרו יש כאן מעל 100 ישראלים וישראליות, כולם עובדים פה בעגלות, כולם חילונים. תבוא יום ראשון, נתחיל בשעה 5, אל תוך הלילה. איפה נעשה? אמרו לי, בית חבד, זה המקום היהודי היחיד בכל ניו אורלינס. אמרתי, בסדר. הגעתי לשם, באמת החבר'ה האלה עשו עבודה, הביאו את כל החברה. מלא היה שם. הרב החבדניק, הוא בדיוק נסע לפלורידה, באוטו, עם המשפחה. הוא רק בא להגיד דברי נימוסין, אמר שלום, ברוכים הבאים, אני חייב לנסוע, תודה רבה, שלום. הלך, נסע. בדרך כלל הוא מספר הבחור שם, קוראים לו יניר, יניר וזוהר, שני בחורים, אומר לי, לא היה פעם אחת בשבת שם שהיה מניין. יש שם איזה 5-6 חבדניקים שבשליחות שם, וכל פעם מתחננים להביא עוד 4-5 ישראלים, שיהיה מניין לפחות, שיוכלו לקרוא בתורה. ככה מאז ומעולם, במקום גדול, יפה. התחלנו את הדרשה ב-5, נגמר ב-1 בלילה. היה כל כך חזק, נסעתי חזרה, בשבת שאחרי הוא מספר הבחור, תראו מה זה, דרשה אחת של 6-7 שעות. הוא אומר, הרב החבדניק חזר מפלורידה, הוא מגיע בשבת לבית כנסת, מתפלל לבורו שיהיה מניין. איך שהוא מגיע לבית כנסת, פתאום הוא רואה איזה מעל 50 איש יושבים. אומר לי, היית צריך לראות מה הלך שם. הוא משתגע, אומר, מה יש פה, זה בר מצווה, איזה שמחה, חתונה. אומרים לו, לא, לא, זה כל אלה חזרו בתשובה מהדרשה של יום ראשון. הבאתי משם 3 בחורות למדרשייה, איזה 4-5 בחורים לישיבה. שכנעתי את שני הבוסים שם לסגור את החברה, כי הם היו פותחים בשבתות, לסגור את החברה, לא למכור ליהודי. לסגור. וכולם חזרו שם לארץ, וחזרו בתשובה מי שחזר, ונגמר הסיפור שם. ככה היה. למה? כשיהודי רואה את כל האמת במכה, אין ברירה פשוט. אתם יודעים, באנגלית יש משפט יפה. If you can't beat him, join him. לנצח, ללכת ראש בראש עם הקדוש ברוך הוא, אי אפשר. אתה לא יכול ללכת נגד השם. כמה זמן זה יעבוד לך? בסוף תקבל את הסתירה, לא יעזור כלום. אז למה לך ללכת למלחמה נגד זה שנותן לך חמצן ואוכל? אדרבה, תהיה חכם, ג'וינים. לאט לאט, יעזור לך. בהתחלה צעדים של תינוק, אחר כך של ילד קטן, אחר כך של גבר. אין פתרון, רבותיי. אין חיים יותר אומללים מלחיות בשקר. אין חיים יותר אומללים מזה. גם אם הבן אדם לא מבין שהוא בשקר, והוא חושב אין דין, אין דיין, אכול ושתו כי מחר נמות,
אין אומלל יותר מבן אדם שחי בלי קשר לבורא, אין. כי מי קבע את זה? זה שקבע את כללי המשחק, כתב פסוק מפורש, פיקודי השם ישרים משמחי לב. מי שנכנס ומתחיל להתקשר לתורה וללמוד, מקבל שמחה אמיתית. לא ללות, בירות, וויסקי, רוקדים על השולחנות ולוקחים קצת סמים. ולמחרת חוזרים לדיכאון. לא, זה הוללות, זה לא שמחה. שמחה אמיתית זה שבא לך לרוץ ברחובות ולרקוד ולקפוץ ככה ברחוב ולהגיד, אך, השתבר שמו, איך זכיתי להיות יהודי. תחשבו, רבותיי, 7.5 מיליארד אנשים בעולם, כמו זבובים, בלי סוף, רק 13.2 מיליון יהודים, זהו. ומתוך ה-13.2 מיליון יהודים, רק 2 מיליון בערך שומרי שבת. זהו. מקושרים חזק לבורא. כל השאר עבודים. שום קשר לבורא אין להם. המוסלמים והנוצרים, אלה שדתיים, אצל המוסלמים כמעט כולם דתיים. מי יותר, מי פחות. אצל הנוצרים, חלק דתיים. המוסלמים והנוצרים זה 4 מיליארד איש. זה 2/3 מהעולם. המוסלמים והנוצרים, במיוחד המוסלמים, שהרבה מהם דתיים, מתפללים, באים למסגדים, מוכנים לרצוח בשביל אללה, כביכול, היית חושב, הנה, תראה כמה דתיים יש שם. אחד מהם לא מקושר עם הקדוש ברוך הוא. אחד אפילו לא. מי יכול להגיד לי למה? מה, ערבי שמוכן למות בשביל אללה, שטפו לו את המוח, אומר, הולך תתפוצץ על היהודים, תגיע לגן עדן. הוא אומר, כן, זה ישמח את בורא עולם? אומרים לו, כן, היהודים הם כופרים, כפויי טובה, הם הרגו את הנביאים שלהם, הם לא שומעים בקול האל, תפקידנו להניש אותם. איפה זה כתוב? מה שאמרתי עכשיו, מי יודע? מה שעכשיו אמרתי, איפה זה כתוב אצל הערבים? באמנת החמאס, אימח שמו שייח יסין, שפתח את החמאס, הוא הקים את החמאס. הוא כתב, היהודים הנבחרים שבאומות קיבלו מהבורא עולם את הכל. נתן להם תורה, הוציא אותם ממצרים, הכל עשה להם. ומה הם עשו לו בתמורה? בגדו בו. הרגו את הנביאים שלו, בגדו בו, ואנחנו תפקידנו ללמד אותם לקח. ככה התחיל הכל. כל הטרור שאתם רואים היום בארץ נהיה מכפייה חילונית. אם הארץ הייתה לפי חוקי התורה, כמעט כל הצרות האלה שיש איתם, כמעט כלום לא היה. למה? נגד החילונים יש להם טענות חזקות. נגד החרדים אין להם אף טענה. למה? כי כשערבי בא להתווכח איתי, אם אני חילוני, אומר לי, מה באת לפה? אני הייתי כאן, אבא שלי היה כאן, סבא שלי גר כאן ביפו, בחיפה. מה באת לגנוב לנו את האדמה? אז החילוני יגיד לו, מה אתה מבלבל את המוח? אנחנו כבר היינו פה לפני 3,000 שנה, דוד המלך, כל עם ישראל היה פה, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני. אז הוא יענה לו, רגע, רגע, מה דוד המלך? מה לך ולדוד המלך? אתה עם העגיל שלך וכל הצבעים האלה של הטווס. שאתה צובע את עצמך וכל הקעקועים, אתה שומר שבת, אתה אוכל כשר, אתה אוכל חמץ בפסח, אתה מתחתן עם גויים, כל מה שכתוב בתורה שאסור לעשות, יום יום אתה עושה. אז מה באת לי פתאום בשם התורה לגרש אותי פה מיפו? אין לחילוני שום טענה. מבחינה פוליטית, הרי החילוני בא אומר אין בורא לעולם, התורה שקר. אז אם התורה שקר, תאכל אותה, תחזור חזרה לפולין. תחזור לרוסיה, הם צודקים. אם התורה שקר, אתה גזלן ורוצח. מה באת לפה להתנכל לערבים? אבל אם התורה אמת, הערבים משתחווה לך מיד. אם הוא אמיתי, הרוב שלהם הם אנשי שקר, אבל מי שאמיתי, וכבר דיברתי עם כמה מהם, איתכם הדתיים אין לנו טענה, מה נגיד? באמת, הייתם פה. אבל אלה מה באו? מה להם ולארץ? שיחזרו למדינה איפה שהם באו. בן גוריון עמד באום והחזיק את התנ"ך. בנאום המפורסם שלו לפני קום המדינה, על הכרזת המדינה, הזכות שלנו על הארץ זה התנ"ך.
אנחנו האומה היחידה בעולם שיש להם מסמך שהאדמה שייכת להם. לארצות הברית אין שום מסמך, אין להם דיד על אמריקה. הם גנבו את זה מהאינדיאנים. אין להם דיד. הם כל רגע פה בגזל. כל המדינה הזאת זה גזל. גנבו את זה מהמקסיקנים שהיו ספרדים, כל האינדיאנים. כל הילידים שהיו פה. כל המדינות באירופה, אין מדינה אחת שיש להם מסמך, המדינה הזאת שייכת לנו. כלום. אין אף אומה כזאת. הערבים, כל המזרח התיכון, אין לאף אחד מהם מסמך שהמדינה הזאת שייכת לנו. העם היחיד שיש לו מסמך שהמדינה שייכת לו זה עם ישראל. והמזל שלנו, לא שזה עוזר לנו, כן? אבל המזל שלנו זה שהנוצרים והמוסלמים מודים שהתורה שלנו היא מבורא עולם. וזה חלק מהדת שלהם. ידעתם את זה? אתם ידעתם שהתורה זה חלק מהאסלאם? ידעתם שהתורה זה חלק מהנצרות? איך הם קוראים לזה הנוצרים? The Old Testament, חלק א', והם רק הלבישו על זה חלק ב', זהו. והערבים, מה פתאום הם קוראים לעצמם אברהים, מוסה, יעקוב, ישמעיל, מאיפה באו כל המילים האלה? מאיפה הם יודעים על האנשים האלה? הכל מהתורה, מה השאלה? למה הערבים רצו לבנות מסגד ליד הכותל? הם ראו שהיה בית מקדש שם. כתוב בתורה שזה המקום הכי חשוב בעולם. זה שער השמיים. הערבי רוצה לבנות מסגד גדול. איפה יבנה? בחוף הים? אין שם קדושה. איפה הוא רוצה לבנות? איפה שכתוב בתורה שיעקב אבינו שם חלם את החלום. מלאכים עולים ויורדים. ואיכשהו התעורר, אמר, מה נורא המקום הזה? זה שער השמיים. זה כתוב בתורה. ואברהם אבינו שם עשה את העקדה. וליהודים היה בית מקדש שם כמה שנים? 830 שנה. 410 שנה בית מקדש ראשון, נחרב. 70 שנה אחרי בנו בית מקדש שני, נחרב. כמה היה בית מקדש שני? 420 שנה. 410 ועוד 420, 830 שנה. שלוש פעמים בשנה כל היהודים, כל הזכרים עולים לירושלים עלייה לרגל. מאות אלפים עם סוסים, חמורים, חגים, סוכות, פסח, פסטיבל גדול בכל ירושלים. מאות אלפי אנשים, ריח של על האש בכל ירושלים, מוזיקה בכל פינה, ריקודים, תענוג משהו אי אפשר לתאר אותו במילים, קרנבל. הרבנים היו עושים אקרובטיקה, רבן גמליאל 8 לפידים באוויר. הרבנים היו עושים עמידות ידיים על הבוהן. אתם מכירים מישהו שעומד היום על שני בוהן? כל הגוף לעמוד ככה על הבוהן, זה קשה מאוד. הגמרא מתארת, שמחת בית השואבה, מה היה הולך? למה היו עושים את כל הפעלולים האלה? כדי למשוך גם את אלה שלא חזקים בדת. הילדים היו רוצים ללכת, אבא, קח אותנו לירושלים. מה עכשיו עד ירושלים שבועיים הליכה בדרך? לא היה כבישים כמו היום, BMW, סובארו. אנשים היו באים סוסים וחמורים עם עגלות. עולים בערים, כביש אפר, זה לא היה קל. אז היו אומרים להם, אבא, קח אותנו, כיף שמה, כולם, כל המשפחה, כולם, ככה היה. תענוג היה שם. כל הבתים היו פתוחים, היו כולם מארחים. קורבנות בבית המקדש, הלל, היו לוויים, היה מקלה. מי שהיה שומע את המוזיקה שלהם, הנשמה שלו הייתה יוצאת מהגוף. היו הזמרים הכי גדולים שיש בעולם. איזה קולות היה להם, החזנים של היום, אפילו הכי טובים, לא מתקרבים לקרסוליים שלהם. איזה מוזיקה הם היו שרים. כל המוזיקה המזרח תיכונית שיש היום, כל אלה עם המוואלים שהתפרסמו בכל קצוות תבל, זה הכל חיקוי עלוב של המקלה שהייתה בבית המקדש. כל הכלים האלה שאתם שומעים ואתם רואים בתזמורות היום, הכל בא מאיתנו. כינורות, נבל, כל מה שהם, הכל מהיהודים, התופים, הכל. כמו שהמשנה מתארת מה היה הולך שם. זה הרבה לפני האסלאם ולפני שהערבים נהיו לעם, הם היו פלחים במדבריות בזמן שהיה לנו בית מקדש. מה היה לערבים? בזמן שהתורה, בזמן שהזוהר הקדוש לפני 2000 שנה אמר שלפני שהמשיח יבוא, הערבים השתלטו על העולם ויענו את כל העולם 9 חודשים, במיוחד את עם ישראל.
זה נקרא גלות ישמעאל, גלות החמישית. בזמן שזה נכתב בזוהר, אתם יודעים מה היה המצב של הערבים? היו לך קצת בדואים פה, קצת שם, לא היה להם אומה, לא היה להם מדינה אחת בעולם. שום מדינה לא היה להם. לא היה ערב הסעודית, עיראק, לא היה המדינות האלה בכלל, ירדן. זה כל זה, זה הרבה הרבה אחר כך. סתם הערבים היו מפוזרים בכל המדבריות. איך הם היו חיים? מביאים קצת סחורה, מוכרים במדבריות, חיים באוהלים, כמו בבאר שבע שם, תראו את הבדואים. ככה כולם היו. לכתוב בספר שיום אחד הם ישלטו בכל העולם, זה היה התאבדות, טירוף. והנה היום אתם רואים מה קרה. התפזרו כסרטן בכל העולם. כל מקום פוחדים מהם, טרור, התקפות, בעיות. אנשים חיים בפחד, ברעדה. וכל זה היה כתוב כבר אצלנו, אנחנו אצלנו הכל כתוב. לא היה אסלאם עדיין, לא לטעות. מילא אם כבר היה כתוב אסלאם, אז אפשר היה לצפות שיקרה כזה דבר, בגלל הספר. אבל לא היה בכלל אסלאם, עוד לא היה מוחמד, לא היה להם דעת. הם היו עובדי אלילים. אברהם אבינו שטף לערבים את הרגליים, כי הם היו משתחווים לאבק של הרגליים שלהם. לא היה להם, הם היו עובדי אלילים, סתם. לא היה להם דעת. אחר כך שבא להם הקוראן, הם נהיו מאמינים באל אחד. זה כבר קרוב ל-1400 שנה. אבל זה לא היה לפני זה. זאת אומרת, גם הערבים וגם הנוצרים אומרים, התורה שלכם אמת. מי הם היחידים שאומרים, לא מאמין בתורה? רק הישראלים. שמעתם איזה חוצפה נוראית? הערבים שרוצים להשמדתנו מודים, התורה אמת. משה אמת ותורתו אמת. איך קרא לנו מוחמד? עם הספר. העם שהביא ספר לעולם, מבורא עולם. זאת אומרת, הנביא העיקרי שלהם, שהוא דרך אגב מעולם לא נתן אפילו נבואה אחת, לא תמצאו נבואה אחת בכל הקוראן. מי שימצא נבואה אחת בקוראן, $1,000 אני נותן לו, מתנה. נבואה אחת. הנה, זה גם נוגע לערבים. יש לי הרבה ערבים צופים, אתם יודעים. ברשות יש במפה של גוגל, זה מראה בכל עיר ועיר בעולם כמה צופים יש. זה כל יום משתנה כמובן. יש מעל 700 צופים ברשות הפלסטינאית. תחשבו, 700 ערבים יושבים בשטחים, רואים הרצאות, או בעברית או באנגלית. חלק מבינים עברית, רואים בעברית, חלק רואים באנגלית. זאת אומרת, הם שומעים, ויש בקווית ובדובאי ובערב הסעודית, בהרבה מדינות, פקיסטן. אתם יודעים איך זה, ברגע שזה באנגלית, זה כבר הולך בכל העולם, אחד מעביר לשני. והם רואים את זה, שיביאו נבואה אחת מהקוראן. לא נבואה שהעתיקו מהנביאים היהודים. זה כל אחד יכול להעתיק, זה כבר היה קודם. נבואה משל מוחמד, משהו חדש, אין אחת בכל הקוראן. נבואה שהתגשמה, לא היה מעולם כזה דבר. והם קוראים לו הנביא מוחמד. תגיד מילה נגדו, ישחטו אותך. שומעים? היחידים שעושים צחוק מהתורה ומזלזלים בה, זה היהודים. מתוך ה-11 מיליון חילונים שיש בעולם, לפחות חצי מגדירים את עצמם כאתאיסטים וכלא מאמינים. אומרים לו, תגיד, איציק, אתה מאמין בתורה? עזוב אותי תורה, מה לך? זה בימי הביניים היה. העולם מתקדם, כבוד הרב, יאללה, תתקדם, תתקדם. מכירים את האנשים האלה? אבל בן אדם שומע הרצאה אחת, רבותיי, יש כאן אלפי שעות של תורה. בן אדם, היום אני אומר לכם ניסיון, כמה שאנשים ריקים, כמה שהם אנטי תורה, אם יש בהם קצת הגינות, קצת, שיעור אחד חזק, והם מבינים שכל החיים שלהם זה שקר. לא צריך לגמור את הדיסק אפילו. שיעור אחד, והוא מבין מיד, אני אין יום שלא עובר, שאני מקבל לפחות איזה אימייל אחד, יעני התנצלות. מה על מה ההתנצלות? אני כמה וכמה פעמים הייתי נגדך ודיברתי נגדך, והנה פתאום שמעתי עכשיו איזו דרשה, ואני מודה, טעיתי, ואני עכשיו שומע, ובכלל, מה קרה? זה סך הכל הוא ישב שעה ושמע, זהו. ברגע שהוא שומע שעה דברי תורה, כבר הראש שלו משתנה. על המקום. בן אדם פתאום מתחיל להבין, וואו, אני חי בחושך.
אין אומללות יותר גדולה מלחיות בלי קשר לזה שבורא ומחיה אותך, כי ככה הבורא קבע. תאמו וראו כי טוב השם. הרמח"ל אומר, יש שני סוגי אנשים שחיים בחושך. זה חי בחושך, וזה חי בחושך. אז למה הוא קורא להם שני סוגי אנשים? זה אמור להיות סוג אחד, לא? ראובן ושימון, שניהם חיים בחושך. מה שייך עכשיו שני סוגי אנשים? מה ההבדל בין ראובן לשימון ששניהם חיים בחושך? שאחד מהם הבין שהוא בחושך, והשני עדיין לא הבין את זה. זה הבדל ענק, ענק בין הראשון לשני. כי ברגע שחילוני מבין, כל החיים שלי בעצם היו בלוף אחד גדול. אני בכלל לא מבין למה אני חי. בכלל לא הבנתי שום דבר על העולם, מה התכלית של העולם, למה בראו אותי, למה יש לי נשמה, למה נולדתי בארץ, מה זה הדתיים האלה מסביבי. כלום הוא לא מבין. סתם, חי כמו גוי. אז אין ערך לחיים שלו, בגלל שהקדוש ברוך הוא שם אותו בעולם הזה עבור מטרה א', והוא בכלל לא נוגע בה. 80 שנה הוא פה, ואפילו לא התחיל במשימה שהטילו עליו. ואיך שהוא נולד בעולם, השעון של הקדוש ברוך הוא התחיל לעבוד. מכירים את התוכניות האלה בטלוויזיה? 30 שניות, גו! לא יודע, 3 דקות, 2 דקות, גו! כל שנייה כולם במתח, יספיק, לא יספיק. זה החיים שלנו פה בעולם. איך שהתינוק יצא לאוויר העולם, הוא מתחיל למות. אין בעולם הזה חיים. בעולם הזה רק מתים. בעולם הבא חיים לנצח. בעולם הזה כולם בתהליך של מוות. איך שתינוק נשלף ממעי אמו, מתחיל תהליך המוות שלו. אם זה 50 שנה, אם זה 80 שנה, כל אחד מה שקצבו לו. מהרגע שניתקת את הטלפון מהחשמל, הוא מתחיל למות. 99, 98, זה גם תלוי. לפעמים הוא מת מהר, לפעמים לאט. זה לא כל הזמן באותו קצב. ככה זה בני אדם. זה כל החיים. איך שנשלפת, המונה התחיל לעבוד. עכשיו, אם בן אדם הוא בנבחן, המורה לחץ לו על המונה, והוא עכשיו בכלל הוא לא הבין שהמבחן התחיל. משחק בטלפון, יוצא, מעשן סיגריה, מתקשר, חוזר, נכנס לשירותים, חוזר. בסוף המורה אומר לו, בואי נה, עברו 3 שעות. מה, לא רשמת כלום בבחינה. איך תהיה רופא? מה, התחיל? מה, למה לא אמרתם? מאוחר מדי, אדוני. תחזור שנה הבאה, תתחיל מההתחלה. זה מה שנקרא גלגולים. כולנו היינו כאן כבר בגוף אחר. אתה הולך היום לאדם, הוא מאפנט אותך, תוך 10 דקות אתה יודע מי היית בחיים הקודמים. הוא מדבר איתך, אתה מדבר בשפה שאתה לא מכיר. חלק מכם הייתם איטלקים, חלק הייתם ספרדים, חלק הייתם מרוקאים במרוקו, חלק היו רוסים ברוסיה, חלק היו פרסים בפרס, חלק היו ישראלים בארץ, עוד לפני קום המדינה יכול להיות. כל אחד מהאנשים שיושבים פה היום בחצר הזאת, כל אחד היה בגוף אחר. יש כאלה גברים פה שהם היו בגוף של אישה, ויש נשים פה שהם היו בגוף של גבר. יהודי היה יהודי, וגוי היה גוי. זה הדרך. ויש כאלה לא עלינו שהם כבר לא מתגלגלים בבני אדם. הם חוזרים בגלגולים של חי, צומח ודומם. מה זה חי, צומח ודומם? כלבים, חתולים, שברים, פרות, כבשים, עורבים, זה גלגולים. בן אדם מתגלגל בגוף של בעל חיים, ויש צומח, בן אדם נכנס בפירות, בן אדם יכול להתגלגל באגוז קשיו, הוא יכול להתגלגל בפיסטוק, הוא יכול להתגלגל בתפוז, תכף נסביר מה זה, ודומם, בן אדם יכול להתגלגל באבן, בקיר. יש איזו אישה אחת בקווינס, בניו יורק, שהיא יש לה עיניים רוחניות. אני כבר זכיתי להכיר כמה כאלה בחיים, בכל מיני פינות בעולם. אחת בקנדה, אחת בניו יורק, עוד אחת בניו יורק, אחת בארץ. בדרך כלל זה יותר אצל נשים, הן יותר רוחניות. שרואים דברים רוחניים בעולם שאדם אחר לא רואה. הם רואים רוחות, רואים שדים, דברים מפחידים. האישה הזאת אומרת, אני חייבת לדבר איתך. מה קרה? אני בבעיה גדולה מאוד.
אני נשואה כמה חודשים, והחיים שלי הם גהני גהנום עלי אדמות. למה? אני כל הזמן רואה שדים ומלאכי חבלה, ואני חיה בפחדי מוות, ואני פוחדת שבעלי יגלה. אם בעלי ידע את מה שאני רואה מסביבי, הוא יחשוב שאני משוגעת. הסתקרנתי, אמרתי בסדר, תבואי לדרשה שלי שאני אהיה שם השבוע. באה אישה נורמלית לחלוטין, אמריקאית, היא לא יודעת מילה בעברית. בחיים לא הייתה בארץ, לא למדה עברית, התחנכה בפאבליק סקול, חזרה בתשובה, היום היא דתייה, גם בעלה בעל תשובה. התחלתי לדבר איתה, או, מכילה, טעות אחת, היא כן הייתה פעם אחת בארץ, תכף תבינו למה, עכשיו נזכרתי בזה. התחילה לספר לי עכשיו שהיא רואה בלילות כל מיני דמויות שחורות וכל מיני פרצופים של אנשים, והיא רואה על המצח של אנשים כל מיני אותיות. אז אני אמרתי לה, מה את רואה, למשל? היא אומרת, חלק מהאנשים אני רואה הכל שחור אצלם. זה אנשים לא טובים. ויש אנשים שאני רואה עליהם כל מיני אותיות בעברית, אבל אני לא יודעת מה המילים אומרות. אמרתי לה, מה את רואה? היא אומרת, אני רואה אותיות בעברית. אמרתי לה, תכתבי על הנייר מה את רואה. ציירי. התחילה לצייר, אני רואה פתאום פסוק מהנביא ישעיה, היא כותבת. על המצח של בני אדם. אמרתי לה, מה עוד? היא אומרת, הייתי בכותל, ראיתי שם עשרות אלפי פרצופים של אנשים בתוך הקיר. עשרות אלפי פרצופים. היא אומרת, אחד ליד השני, כולם בתוך הקיר. פחד פחדים. מדהים. פעם אחת התקשרה אליי איזו אישה אחת, כבוד הרב, אני בלחץ, זה היה יום שישי בבוקר, אני זוכר, בדיוק הגעתי לקוסקו, הם פותחים בעשר, היה 5:50, חיכיתי בחניה שיפתחו, פתאום היא טלפנה. חצי בוכה, חצי רועדת, חצי בהיסטריה. מה קרה? היא אומרת, יש לי בת 16, נורא והיום מה שקרה אתמול בלילה. מה? היא אומרת, הילדה שלי יש לה עיניים רוחניות, היא רואה כל הזמן דברים באוויר, אנשים, היא מתארת אותם, גברים, נשים. כשהיא עולה לחדר שלה לישון, יושב איזה איש אחד על המיטה שלה, היא רואה את הרוח שלו, זה כבר כמה שנים, מאיזושהי ילדה. היא אומרת, אמא, הנה הבן אדם עוד פעם יושב פה על המיטה. איך תתארי אותו? יש לו כובע שחור כזה של גויים, ופרצוף כזה מצ'וקמר. הילדה מתארת איך הוא נראה. רוח של בן אדם שמתגלגלת שם בבית. אז אמרתי לנו, אז אם זה כמה שנים, אז מה עכשיו נזכרת? היא אומרת, זה כל העניין. עד היום הוא מעולם לא דיבר איתה, לא עשה לה שום דבר. אתמול בלילה פתאום אני שומע צריכות מהחדר. רצתי לשם לחדר, אני רואה אותה ככה משתוללת וזה. נבהלנו, מה קרה? היא אומרת, האיש הזה ניסה לחנוק אותי היום. אז הילדה פוחדת עכשיו להיכנס לחדר. תעשה טובה, תשלח אותי לאיזה רב מקובל, שיגידו לי מה לעשות. מעשים כאלה, מי שהוא איש ציבור, הוא נתקל בהרבה דברים כאלה. פעם בא אליי אחד, שלושה חברים מרחובות. שלושה חברים. הם נסו לטיול, היו בתאילנד, היו כל מיני, הגיעו לאמריקה. אחד מהם זה אח של גיסי. אמר לו, תלך למונסי לשבת. באו אליי שלושתם, שלושה חילונים. שניים מהם מכבדים את הדת, ואחד עיראקי כופר. מכירים את העיראקים האלה שכבר 100 שנה אצלם במשפחה, אף אחד לא דתי? האבא והסבא וזה, הם לא רוצים לשמוע על דת. יש שני סוגים, יש כאלה מאוד מקושרים לדת, ויש כאלה כבר 5-6 דורות מנותקים, קשה מאוד לדבר איתם. וזה אחד מהם היה. יושבים בשולחן בערב שבת, יום שישי בערב, הבחור הזה מתחיל לגדף, לא עלינו, את מי, לא פחות ולא יותר, את מי הוא מגדף? את הרב עובדיה יוסף, שהרגע הזה ההזכרה שלו. היום זה 4 שנים לפטירתו, עכשיו. היום, מחר, היום מתחיל מהיום. מה זה מחר? מחר בלילה זה מתחיל? מחילה. מחר בלילה ההזכרה שלו. מתחיל לגדף אותו אצלי בשולחן. יש אורחים בשולחן, והשני חברים שלו מתים מבושה. אומרים לו, מה אתה עושה? די, תירגע כבר. בסדר, אתה לא חייב להיות דתי. אבל למה אתה ככה מתנהג? הוא ראה שגם שני חברים שלו נגדו. קם, זרק ככה את הכיסא, עזבו אתכם, אתם צבועים. הלך לחדר. לא נעים, אתה מארח אנשים ככה בשולחן שבת.
לא עברה דקה, רבותיי, לא עברה דקה. אנחנו שומעים צריכות מהחדר, אבל מה זה צריכות? הדם שלי קפה. שלושתנו קפצנו, רצנו לחדר, זה בסוף המסדרון. פתחנו את הדלת, אני רואה את העיניים של הבן אדם האלה יצאו ככה כמו איזה כדורי גולף, וככה הוא במיטה צורח, כי רואים במפורש שמישהו חונק אותו, ככה, הוא צועק, אמרתי להם, תזהרו, אל תיגעו בו. ככה היה איזה 10-20 שניות, פתאום זה השתחרר, בן אדם היה ככה, נחנק, ככה, מה קרה? בא איזה מישהו חנק אותי. אולי שעה לקח לו להירגע. אז החבר שלו אמר לו, אתה רואה מה קורה שאתה מדבר נגד צדיקים? חזר בתשובה הבחור הזה. אחר כך נסעתי לרחובות, אני אומר להם, מה איתו? אחד מהם היה צנחן, הוא הראשון שחזר בתשובה. השני, זה אח של גיסי, רצה לחזור בתשובה, אבל אשתו אנטי, טורקיה, שונא דת, לא נותנת לו לחזור בתשובה. אין מה לעשות. לפעמים אתה צריך לחזור בתשובה לפני שאתה מתחתן, כי אחרי שאתה מתחתן זה יכול להיות מאוחר מדי. והעיראקי, אומרים לי, איפה הוא? אומרים לי, לא תאמין. הוא עושה שיעור בהלכות הבן איש חי לכמה חבר'ה מהשכונה. אמרתי, בתוך 6 חודשים נהיה רב. לפני 6 חודשים קילל, גידף את הדעת, חנק אחד חנקו אותו משמיים, הבין עניין. אבל ככה אתם רוצים לחזור בתשובה, במכות, בסתירות, זה לא הדרך. בן אדם צריך לחזור בתשובה כי זו האמת. לפעמים אנשים אומרים לי, ומה אם אין עולם הבא? אני אומר לו, וגם אם לא היה עולם הבא, בעולם הזה אתה כבר בגן עדן. יש לך אישה, יש לך ילדים, דרך ארץ, תורה, חוכמה, יושבים בשולחן, מדברים על דברים ברומו של עולם, איזה בנות צנועות, איזה קלאסה, איזה צניעות בלבוש, איזה התנהגות, הכל כמו מלאכים ונסיכים. אף פעם לא תשמע הילד שלך מקלל, אף פעם לא תשמע שהילד שלך רוצה להסתכל על דברים ברחוב שהם לא צנועים, להפך, הוא בורח משם. אתה רואה עולם אחר, אתה יושב עם הבן שלך, אתה לומד איתו, עולם אחר, אתה משווה מה הולך היום בעולם החופשי לעולם של השומרי מצוות. רק מה הבעיה? יש היום, זה לא בעיה, זה קצת בעיה, יש היום הרבה בעלי תשובה ברוך השם, הרבה. הבעיה של הבעלי תשובה האלה שהם נשארים יותר חילונים מבעלי תשובה. הם שומרים שבת, אוכלים כשר, משנים הרבה דברים, לפעמים מעבירים את הילדים לישיבות, האישה מתחילה להתלבש יותר צנוע, הוא בא כבר לבית כנסת, מזמין תפילין, שם תפילין, בודק את המזוזות, מחליף מזוזות, עושה המון דברים. באמת, הוא השתפר, אין מה להשוות מה הוא היה לפני שנה למה שהוא היום. אבל באישיות שלו, במנטליות שלו, 20 שנה הוא נשאר אותו חילוני מחוף הים בבת ים. אותו דבר. אותם דברים הוא רואה בטלוויזיה או במחשב או בטלפון, אותה צורת דיבור, אותם חברים מהעבר. הוא לא משתנה במהות שלו. הוא נהיה רובוט שומר מצוות. יש הבדל. יש אדם שהוא חוזר בתשובה, שהוא משתנה מבפנים. הוא נגעל מאיך שהוא היה. הוא רואה תמונה איך הוא היה לפני כמה שנים, איך הוא היה מתלבש, איזה בלורית הייתה לו, איזה עגילים. הוא מת מבושה, הוא בא לו לפקוט, אומר, תראה לאיזה שפל הידרדרתי ואפילו לא הרגשתי. אז כשהייתי במצב הזה, חשבתי שאני מאושר. היום שאני מסתכל על עצמי, אני לא יודע אם לפקוט או לצחוק. כל הרוחניות שבו, כל הפרצוף שלו משתנה. הצלם שלו משתנה, הבן אדם משתנה לגמרי. אבל יש כאלה ממשיכים לקלל, ממשיכים לרמות את הלקוחות בעבודה, ממשיכים לתפוס קליינטים ולגנוב מהם כסף. כאילו עולם כמנהגו נוהג. נהיה חילוני, שומר מצוות. מה עם יושר בביזנס? הרי כתוב בתורה שמי יעלה בהר השם, נקי חפיים ובר לבב. רק מי שידיים שלו נקיות מגזל. אי אפשר להיות גנב ולהיות צדיק. אבל אני שומר שבת, כבוד הרב, נכון? אבל אתה עדיין גנב. אתה עדיין רמאי. אתה עדיין שקרן. אתה עדיין נוכל. אתה עדיין מנצל מסכנים. אתה עדיין מזויף. נשארת אותו דבר. מי שיראה אותך עכשיו או ידבר איתך בשיחת טלפון, הוא בכלל לא יאמין שחזרת בתשובה. אתה בכלל לא נשמע כמו בן תורה.
לעומת זאת, יש כאלה באים שנה, שנתיים, שלוש לישיבה, אתה לא מכיר אותם. אתה לא מכיר את הבן אדם. אתה תראה איך הבן אדם נהיה, מה הוא היה. אני פעם היה לי תלמיד, אתם יודעים מה היה העבודה שלו? לשבור לאנשים את הידיים ואת הרגליים. הוא היה עובד שומר במועדון, כל מי שהיה בא רק עושה משהו לא בסדר, הוא בריון כזה. פעם אחת בטעות הוא נתן לי מרפק בצלע, טעות, ככה הזיז את היד, חודש כאב לי הצלע. מרוב שהוא בריון הבן אדם הזה. בקיצור, הבן אדם הזה עינה הרבה אנשים בחיים שלו. אחר כך הוא בא לאמריקה, עבד במובינג, גם כן עינה הרבה לקוחות. התחיל לחזור בתשובה, לך תראה אותו היום. לא תאמין שהבן אדם הזה מסוגל להרים אצבע על יתוש. תראה אותו יושב בכולל, איך הוא לומד, איזה אישה יש לו, איזה עדינות, איך הבנים, הבנות. לא תאמין, תחשוב שהוא נולד רב הבן אדם הזה. רק מעצם המחשבה שאחד כזה מכניס לאנשים אגרופים, בועט בהם ברצפה כמו רוצח, והיום אתה רואה איזה עדינות הנפש יש לו, איזה הכנסת אורחים, איזה יחס לאישה, איזה יחס לילדים, איזה יושר, איזה אהבת השם, איזה קם בארבע, חמש לתפילה. אתה אומר לעצמך, תראה איך בן אדם נהיה. אתם יודעים, אני היה לי פעם אחד שזכיתי להחזיר אותו בתשובה שהוא היה ראש העולם התחתון. בארץ, כל שבוע היה עליו כתבות בעיתון העולם הזה. מי שמכם זקן, או יודע, לפני 30-40 שנה עדיין היה בארץ עיתון שהיה נקרא העולם הזה. למה? כל מי שהיה הפושע, המפיונר, היו עושים עליו כתבות בעיתון הזה. זה היה עיתון של פשע. הבן אדם הזה כל כולו קעקועים, כל הפרצוף שלו צלקות, כל הגוף שלו שרירים כמו אבן. אבן, אתה יכול לשבור עליו ברזל, כל כולו. פתאום אני יום אחד הולך נותן איזה שיעור, פתאום אני רואה הוא בא עם השותף שלו, שני מפיונרים כבדים. אנשים שהיום חסלים אנשים, לא צחוק, יורים, הורגים אנשים. בסוף הדרשה הוא בא אליי, רק מהקול שלו אדם שלך קופה. גם שאתה רואה אותו עם הצלקות והקעקועים, בכלל. הוא בא אליי, אומר לי, תשמע, אתה באמת ככה אימנת אותי וזה, לא ידעתי וזה, טוב. אומר לי, תשמע, אני רוצה לשים ציצית. אמרתי לו, בבקשה, היו שחד הביא ציציות. אומר לי, זה השותף שלי שם, זהר לא לתת לו לשים ציצית. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, זה לא מגיע לו, זה אין לו נשמה, זה הבן אדם הזה. זהר לא לתת לו ציצית. אז אני אומר לו, מה? אז הוא מתחיל לספר לי סיפור, תשמעו, אני אומר לכם מה היה. אומר לי, אתה רואה את המסעית הזאת? מראה לי מהחלון, איזה 50 מטר משם בצומת, עומדת איזה מסעית. 50 מטר! אומר לי, אני הייתי ככה, מרית שורה של קוקאין, מפה עד למסעית, שבוע ימים על ארבע. תומעים? ככה התחילה השיחה. אמרתי לעצמי, וואלה, כיפה נפלתי. אחר כך הוא אומר לי, תשמע, אם אתה רוצה להכנות את האוטו שלך פה בקינגס הייווי, אל תשים כסף. רק תשים את השם שלי בחלון, אף אחד לא ייגע באוטו שלך. אני התחלתי לחייך, אמרתי, ואיפה בא לי הצ'יזבטיונר הזה עכשיו? פתאום זה שעומד לי, אומר לו, לא, לא, הוא לא צוחק איתך. שהוא הולך פה ברחוב, אלה שנותנים רפורטים, רואים אותו, עוברים את הכביש. אף אחד לא מתקרב אליו פה. אמרתי, עד כדי כך? אומר לי, כן, העבריינים הכי כבדים בארץ רועדים ממנו. אמרתי, טוב. אחר כך הוא מספר ככה. עכשיו הוא מסביר לי למה לא לתת ציצית לבן אדם ההוא. הוא בכלל בלונדיני, בכלל לא נראה רוצח. זה נראה השם ירחם, פחד מוות. השני נראה דין כזה, בלונדיני. הוא אומר לי, אני והוא היינו במיימי, היה לנו חוזה לחסל איזה מישהו. שמנו את הכובעי גרב, נכנסנו לתוך הבית, עלינו לקומה שנייה, אנחנו מתקרבים לכיוון החדר, פותחים את הדלת, יורים בו ובורחים. ככה מספר. הוא אומר, פתאום יצא ילד קטן. יצא מחדרים ילד קטן, והאבא פתאום גם יצא, הם שמו רעש. האבא עומד מולי, והיד שלי לא זזה, אני לא יכול לראות בו ליד הילד. זה גמר עליו מחסנית. אתה רוצה לשים לו ציצית? ככה אומר לי. באמת, עכשיו כבר התחלתי לראות. אמרתי, עד כדי כך?
אומר לי, כן, אחד כזה, אתה רוצה לשים לו ציצית? תיזהר, אומר לי. לא יודע איך השם שם לי הברקה. אמרתי לו, אני מצטער, אבל אני, יש לי חדשות בשבילך. אמרתי לו, מה? הראיתי לו כמה אנשים שם בקהל. אמרתי לו, אתה רואה את זה, את זה? הם יותר גרועים ממנו לפי התורה. אומר לי, מה אלה? אלה ילדים קטנים אלה, מה אלה? אמרתי לו, הם מחללי שבת. אומר לי, אז מה? מה זה מחלל שבת? לא הבין בכלל מה אני מדבר. אמרתי לו, בתורה כתוב שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח. סימן שזה עבירה יותר חמורה. לא נותנים סתם עונש על עבירה קלה. עונש יותר חמור מלרצוח. אומר לי, מה, כן? השתגע. קיצור, הבן אדם חזר בתשובה. 4:00 הוא בבית הכנסת. מה, לא תאמינו איך הבן אדם הזה השתנה. באמת, אפשר. פעם אחת הוא בא אליי, הוא שמע שיש מצווה לבקר את רבו בכל המועד סוכות. עד היום אני מצטער שהוא גילה את ההלכה הזאת. אני אז הייתי חי בשכונה של חסידים, כולם חסידים, כל הילדים האלה עם הפאות. פתאום הוא הופיע, גופייה, כל הקרקועים שלו, משקפי שמש כאלה, כולו שרירים. ויש לו קול חזק, כל השכונה שומעים, שאתה יושב בחוץ בסוכה, כולם סוכות, כולם, ככה אני רואה את כל הילדים החסידים, ככה מתחבים, כולם מסתכלים. הוא בא, מבקר את הזה, ישב בסוכה, אמרתי, ריבונו של עולם, מתי יגמר הסיוט הזה? והוא צועק ומשלהב. קיצור, רבותיי, הבן אדם הזה חזר בתשובה. אם הוא חזר בתשובה, אין כאן אחד שלא יכול לחזור בתשובה, אבל לחזור בתשובה לא רק מפחד, אלא כיוון שזה האמת. יש אמת בעולם, אין הפקרות בעולם. העולם יש לו דין ויש לו דיין. רק מה? הקדוש ברוך הוא לא מיישם מיד את העונש לבן אדם. בן אדם 20 שנה חוגג, עושה מה שבא לו, הקדוש ברוך הוא לא נוגע בו. למה? מאותה סיבה שבן אדם 20 שנה עושה מצוות וגם הקדוש ברוך הוא עדיין לא שילם לו. כי כתוב בתורה מפורש שאני אלקנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. ומשלם לשונאיו אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. תרגום לעברית פשוטה. הקדוש ברוך הוא אומר, מי שצדיק, אני שומר לו את השכר לאלף דור, לעולם הבא. ומי שלא שומר מצוות, אני משלם לו את השכר מיד בעולם הזה כדי להעביד אותו. שואלים, איזה שכר מגיע לו? איזה שכר מגיע לו? אם הוא לא דתי, הוא לא חי לפי התורה, אז מה מגיע לו שכר? התשובה, אין כזה דבר חילוני שלא עושה מצוות. כמעט כל החילונים יש להם מזוזות בבית, זה כבר מצווה. עשו ברית מילה לילד שלהם, הנה עוד מצווה. פעם בחיים עשו קידוש, אמרו קידוש, אמרו אמן, עוד מצווה. בבר מצווה שמו תפילין בשביל התמונות, זה גם כן עוד מצווה. בקיצור, אם תחבר את כל הפעמים שהם עשו פה מצווה, שם מצווה, זה מתחבר לכמה מאות. איפה הקדוש ברוך הוא ישלם להם על המצוות האלה? הרי עולם הבא אין להם, חד וחלק. מי שמחלל שבת אין לו חלק לעולם הבא, כי כתוב פסוק מפורש, מחלל שבת מות יומת, מות בעולם הזה יומת לעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אני קוראת את הנשמה שלו לנצח נצחים, הוא לא נכנס איפה שהולכים היהודים. לא סתם כתוב בהלכה, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, כל מה שנוגע לגויים נוגע אליו, אפילו נגע ביין, ככה שכשך את היין, צריכים לשפוך אותו לשירותים. הוא מעיד עדות, העדות שלו פסולה. הוא נפטר, לא קוברים אותו בבית קברות יהודי. אי אפשר לקבור אותו עם יהודים, צריך לשים גדר בינו לבינם. הוא בא לבית כנסת להשלים עניין, הוא לא יכול להשלים עניין. צריכים 10 שומרי שבת. אם אין 10 שומרי שבת, אסור להוציא ספר תורה. שמעתם מה אני אומר לכם? זה רק התחלה, יש הרבה דינים, שאני לא רוצה להגיד לכם אותם אפילו. אם אני אגיד לכם אותם, אתם תפקו מחר עד הבוקר, אם יש לכם שכל. מי שלא שומר שבת, הוא יישב בבית, יפקה עד הבוקר מצער, שככה בורא עולם חושב עליו. פ-
פעם אני אמרתי דרשה, אמרתי רבותיי, אמנם יש על זה עונש של סקילה, זה עונש נוראי, אבל כמעט אף פעם בהיסטוריה לא הוציאו להורג אף בן אדם בסקילה. אז איזה אחד חילוני שאל אותי, אם אף פעם לא הוציאו להורג אף חילוני, אז למה זה כתוב בתורה כל כך הרבה פעמים? עונש, מות יומת, מות יומת, הרי לא הוציאו אף אחד להורג. למה? תמיד הרבנים בסנהדרין עשו את כל מה שהם רק יכולים כדי למצוא איזה סיבה לא להוציא אותה אדם להורג. תשאיר אותו לקדוש ברוך הוא שיטפל בו. למה שאנחנו נשפוך את דמו? אז אני אמרתי לו תשובה, שמע טוב. אם הוא יקבל סקילה או לא, זה ממש לא חשוב כרגע. אם יש לו שכל והוא קורא בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר שמחלל שבת הוא 100% גוי, ומגיע לו למות בזה שמפוצצים לו את הגולגולת בסלעים, וגם קורטים את הנשמה שלו מעולם הנצח, אפילו שזה לא יקרה, לא יארגו אותו, לא יוריאו, לא יוציא אותו להורג, לך, תחזור הביתה. עצם זה שזה כתוב בתורה שזה מה שמגיע לך, אם יש לך קצת שכל בראש, זה לבד צריך להספיק, כדי לעולם לא לחלל שבת יותר. מה קרה? הפסקת לחלל שבת? איך אני יכול לחלל שבת? קראתי בתורה 12 פעמים מה צריכים לעשות לאחד כמוני. מחשיבים אותי כגוי. אז איך אני יכול לחלל שבת? לא נוח, כן נוח, צריך לסגור את החנות. זה כל זה תירוצים עלובים. יש בורא לעולם? יש. ברא אותך? כן. נתן לך תורה? כן. בתורה מה כתוב? רוצה להיות שייך לעם שלי? שמירת שבת זה כלל מספר אחד. בלי זה אתה לא שייך אליי. ידעתם ששמירת שבת התחיל לפני מתן תורה? לפני שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא כבר נתן לנו את השבת. אבל לא סתם נתן לנו את השבת. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, מתנה יש לי בבית גנזי. בית גנזי זה באוצר, איפה שמחביאים את היהלומים, כן? ברצוני לתנה לישראל. אני רוצה לתת את המתנה הזאת לעם ישראל. לך והודיעם. לך תכין אותם. הם עומדים לקבל ממני את הדבר הכי יקר לי. מהו? שמירת השבת. ואנשים ככה מזלזלים בשבת, אין להם מושג מה זה אפילו. נכנסים, עניים את המכונית, סיגריה, טלפונים, מחשב. כואב הלב. אמרתי אתמול בדרשה, מה הסיבה שרוב העם חללי שבת? כולנו הסכמנו, היה שם איזה קרוב, אני חושב, ל-120 איש, אולי יותר אפילו. כולנו בסוף הסכמנו פה אחד. אף אחד לא התנגד. שהסיבה שכולם מחללי שבת כמעט היום זה מבורות. לא מרוע. גם אני מודה. רוב החילונים הם לא אנשים רעים. יש להם לב, מה, אם יש אחד עם צרה וזה, לא מתגייסים לעזור, חבר, זה, עניינים. בדרך כלל, בן אדם יש בו הרבה טוב. גם אם עושים דברים לא בסדר, זה יותר מהיצר הרע, מהתאוות. אבל ברגע שהנה, שיורים הערבים עלינו טילים, כל העם נהיה מאוחד. מערכים אחד את השני, באים מהצפון לדרום, פתאום עולם אחר פתאום נהיה. רק מפסיקים הטילים, כל אחד חוזר לעצמו, כן? אבל מה הנקודה? הנקודה היא שבתוך תוכם ודאי יש להם לב טוב. זה לב של יהודי. יהודים הם ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים, הגמרא אומרת. זה ה-DNA של היהודים. ורואים, אתם יודעים, ראיתם פעם את הנשים היהודיות שהן רואות סרט ערבי או סרט טורקי? קופסה טישו הן גומרות. איזה מוסטפה איבד את אהובתו, כל היום יושבת ובוכה. מה את בוכה? קומי, יש עבודה לעשות. מה, לא, נשבר לי הלב. למה? זה, יודע מה, אחד בטורקיה. יושבים ובוכים כל היום. זאת אומרת, אתה רואה, יש להם לב רחמן. אמא, זה רק סרט, אמא. זה סתם, זה לא היה באמת. לא, לא, אני נהייתי חולה. באמת התורה, אני נהייתי חולה. לא יכולה לעבוד היום. עזוב, עזוב אותי. מה קרה? זה אחד. שומעים מה, מה מדברים פה? עכשיו, האנשים האלה, איך זה יכול להיות שהם ימרדו בבורא עולם? איך יכול להיות? הרי זה לא יכול להיות שהם כאלה רעים. התשובה, הם פשוט לא יודעים מי הוא. והם לא מבינים מה זה תורה. אם הם היו קוראים את התורה פעם אחת, הם היו משתגעים.
אני פעם אחת הזמנתי בן דודה שלי אליי לשבת. זה היה פרשת נוח. הוא מסכן, בחיים שלו לא שמע שום דבר תורה עד לאותו יום. גם אני אז לא ידעתי הרבה. היינו עכשיו בקומה 19 בדירה במנהטן. אין לנו הרבה מה לעשות. אמרתי לו, בוא נלמד את הפרשה ביחד. עם רשי, נראה מה נבין. התחלנו לקרוא פרשת נוח. איך אחרי המבול התחיל העולם, וכל אחד הלך לעם אחר, ואיך כל היוחסין של העולם, איך נהיה כל העמים. פתאום אומר לי הבן דודה שלי, אני לא מבין. איך לא לימדו אותנו את הדברים האלה? כל כך פה ברור שזה מבורא עולם. רק הוא קרא את פרשת נוח, פרשה של היום. חזר בתשובה. הוא היה עובד בחנות לבגדי נשים במנהטן, ומחרת הוא הודיע לבוס שלו, אני מתפטר. רק מלקרוא את הפרשה. מיד אחרי שבוע הלך לישיבה במונסי, מאז 22 שנה הוא לומד מהבוקר עד הלילה בירושלים. גידל משפחה לתפארת, בנים, בנות, השם דאג לו, פרנסה, הכל. ממה? מלקרוא את פרשת נוח, בלי הוכחות, בלי סמינרים, בלי הפחדות, בלי כלום. רק מלקרוא פרשה אחת בתורה, בן אדם הבין פתאום ברגע אחד הכל אמת. פעם אמרו לי, אנחנו רוצים שתבוא לדבר בגרייטנק, ב-learning program. מזמינים בחורים צעירים, מביאים להם אוכל, שיבואו לשמוע איזה שעה, שעתיים דברי תורה. אמרתי להם, בסדר, אני אבוא. אחד אמר לי, תשמע, אני מביא חבר שלי, הוא לא יודע שום דבר. בחור בן 20, יפה תואר, ממשפחה מאוד עשירה, גר באיזה אחוזה, מכונית ספורט יוקרתית, בלי דאגות בחיים. מה לו ולדעת? מה הסיכוי להחזיר אחד כזה בתשובה? זה לא פשוט. אמרתי, אני רוצה שתדבר איתו אחד על אחד. תתמקד בו. יש לו נשמה טובה, לב טוב. ישבתי עם הבחור 40 דקות עם חומש. חומש. זה היה מסביב לשולחן. הראיתי לו כמה פסוקים בחומש. היה לו שער ככה ארוך כזה וזה. פתאום אני קיבלתי שוק. אני רואה, הוא מתחיל לפקוט, והדמעות שלו נופלות ככה על החומש, וזה חומש עם הדפים הדקים האלה. שלולית של דמעות על החומש. אומר לי, הוא מדבר עברית, הוא יותר אמריקאי, אבל הוא מדבר עברית. אומר לי, איזה רשע אני, לא ידעתי שאני כזה רשע בעיני השם. מכמה פסוקים שקראתי לו. במקום חזר בתשובה. היום הוא חרדי, התחתן עם חרדית, ילדים כבר. פרנסה, הכל התהפך לו בחיים, הסתפר, הלך התנדב לעשות קירוב באיזה ארגון, לשים דרשות באינטרנט. קיצור, כל החיים של הבן אדם התחלפו. יום אחד דופק לי בדלת חסיד וישניץ. כובע של חסידים, דופק לי בדלת. אני פותח, קופץ עליי, מנשק אותי. מה? החזרת את הנכד שלי בתשובה. מי זה הנכד שלך? הבחור הזה. אמא של הבחור הזה הייתה חסידה. רווישניץ, ירדה מן הדרך, ברחה מהבית, נהייתה חילונית. הבן שלה חזר בתשובה, והחזיר גם אותה ואת אבא שלו עכשיו בתשובה. והחסיד וישניץ לא ראה את הילד הזה מהיום שהוא נולד. ואיך הוא ידע שהוא חזר בתשובה? הוא אמר לי, סבא שלי חסיד וישניץ, כאן במונסי. אמרתי לו, אתה יודע איפה הוא גר? הוא אומר לי, כן, הוא גר ליד הרבה. אמרתי לו, לך תדפוק לו בדלת, תגיד לו, אני הנכד שלך עם כיפה ככה וזה, ציצית. העוד דפק לו בדלת, הוא קיבל את שוק חייו. מה, אתה דתי? סיפר לו וזה, הוא שמע עליי. קיצור, הוא התחיל לרחרח, בא דפק לי בדלת, אני גר לידו. הבחור חזר בתשובה משיחה של 40 דקות. ויש אנשים 20 שנה חורשים את הדיסקים. אלף פעם הוא שמע מה יעלה בגורלו אם הוא ימשיך להיות מחלל שבת. והוא יודע שזה אמת, והוא מאמין ב-100%, והוא יודע שעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, וממשיך כרגיל. איך זה ייתכן? איך זה ייתכן? אני לא מבין. רבותיי, לחזור בתשובה צריך זכות.
לא לכל אחד יש את הזכות הזאת, תדעו את זה. לפעמים בן אדם שומע ולא משתנה כלום. אדם אחד שומע 10 דקות, מתחיל להתעורר. אדם אחד שומע 10 שעות, לא זז מילימטר, כלום. מדברים לקיר. מה זה מקרה? איך זה יכול להיות? בשיחה שאני שמעתי בפעם הראשונה בחיי, שבעקבותה שיניתי את כל חיי, היה איתי עוד בן דודה אחד שלי. והוא היה הרבה יותר מסורתי ממני בתור ילד. היינו צוחקים עליו, הבני דודים. היינו קוראים לו פלוני החבדניק. הוא היה הולך לרקוד עם החבדניקים בל"ג בעומר, בשמחת תורה. איזה ילד חילוני הולך עכשיו לבית חבד לרקוד עם התורה? אנחנו, הבני דודים, היינו צוחקים עליו. קוראים לו החבדניק. היה לו אהבה לדת ולהשם. הוא גדל בבית חילוני. בשיחה שאני שמעתי, הוא שמע את הכל. אני מיד השתניתי והוא נשאר אותו דבר. אחר כך הוא התחתן עם איזה בחורה אחת, ממוצא של אנשים שלא כל כך מתים על הדת. ועכשיו שהוא רצה לחזור בתשובה, כבר היה מאוחר מדי. התורה אומרת, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מי שרואה הלילה פה את האמת, עכשיו פה היום, תחת השמיים בלוס אנג'לס, ועכשיו מתעוררים לו בלב כל מיני שערות, הוא צודק, איך אני ככה חי כמו גוי, אולי באמת הגיע הזמן להתחיל להשתנות, לבוא לשיעורי תורה, לבוא לבית כנסת קצת, לקחת קצת דיסקים, לשמוע באוטו, אולי באמת הגיע הזמן לפני שיהיה מאוחר, אחרי שעה הוא הולך הביתה, חוזר לשטויות, טלוויזיה, מדליק, סרטים, עד מחר בצהריים הוא כבר לא יזכור שהיה פה בכלל. זה אם לא עכשיו, אמתי, ככה כתוב. אם לא עכשיו, אמתי, חזור יום אחד קודם, אתה לא יכול לדעת אם מחר תחיה. מי בכלל מבטיח לך שתחיה מחר? כל יום שאתה חי זה נץ. למה אומרים, מודה אני לפניך? תודה רבה, אתה לא חייב לי, יכולתי לא לקום היום. עוד יום חיים נתת לי, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עד שכבר לא קמים, לא נקום לנצח. אז מי שעכשיו מתעורר, הרגע, הרגע צריך לקבל על עצמו קבלות. אני מקבל על עצמי מרגע זה והלאה לא לחלל יותר שבת. אני אלך למשפחה שלי שהם שומרי שבת, אני אלך לחבר שהוא שומר שבת, אני אפילו יהיה לבד בבית ויקרא בחומש בשבת, אני אבוא לבית הכנסת בשבת, אני אתחיל לעשות איזה צעד, אני אתחיל לאכול כשר, אני אתחיל להתלבש יותר צנוע אם זה בחורה, כל הדברים האלה שצריך. אם בן אדם מקבל על עצמו עכשיו, אז הוא מקבל, זהו זה, אז הוא לא ישתנה, הוא יעשה את זה. אבל אם הוא חוזר לשגרה, עד מחר, כמו שאמרתי, הכל נשכח. ואף אחד לא מבטיח לך שביום שאתה תרצה להשתנות אתה תוכל, למה אז אתה כבר תהיה נשוי. יש הרבה שרצו לחזור בתשובה בגיל צעיר, אבל התאוות לא נתנו. אחר כך הם הכירו בחורה, התאהבו בה, התחתנו, אחר כך אמרו לה בואי נתחיל לשמור שבת, בואי נתחיל ככה להיות יותר מסורתיים. מה, השתגעת? מה עכשיו הכנסת את הדת? אני לא מוכנה, אני לא הכרתי אותך בתור דתי. אני לא מסכימה, אתה רוצה להיות דתי, זה לא מתאים לי. אז מיד הוא נכנע, מה הוא יעשה? עכשיו יש לו ילד, ילדה, היא לא נותנת. כמה כאלה בוכים לי, כבוד הרב, אני טיפש אני. אם אני הייתי חוזר לפני זה, תשאלה היה לי את כל הצרות שיש לי עכשיו. אותו דבר נשים. יש נשים שהן דתיות, פתאום מכירות איזה אחד חילוני חלקלק עם לשון חלקלקה, מבטיח לך, אני אהיה שומר שבת, כל החיים שלי חלמתי על זה, סבא שלי היה רב בתימן. כמה שמעתי את הבלופים האלה עד היום. רק התחתנו, הכניס אותה לחופה והכניס אותה לבית. מה? אני דתי? שתגעת? מי יהיה בביזנס? איך תאכלי? כבר מאוחר מדי, עכשיו היא תקועה איתו. אומר, טוב, אני התחתנתי איתך כי הבטחת שתחזור בתשובה. תן לי גט, מה פתאום גט? לא תקבלי גט, נגמר הסיפור. רבותיי, אני לא סתם מקצין, זה יום יום קורה. עכשיו שאתה רווק, או שאתה רווקה, שאת רווקה,
הרבה יותר קל להשתנות וללכת ולחיות לפי האמת. אחרי שכבר יש לך אישה או שיש לך בעל, כבר הרבה יותר קשה, זה לא החלטה שלך בלבד. יש עוד שותף, השותף מסרב, אתה עבוד. ואם יש ילדים, עוד יותר קשה. ואני אומר לכם, 1,000 פעמים בחודש, 1,000, לא 100, אנשים באים אליי, או כותבים לי, או מטלפנים לי, או שולחים לי הודעות שהם התגרשו והם אוכלים את עצמם שהאישה מסרבת להכניס את הילדים לישיבה והילדים גודלים כגויים והם לא יכולים לדבר כי אין להם החזקה לילדים, אין להם קסטדי. אומר לי, כבוד הרב, אני מתחנן, תתפלל עליי שאשתי תסכים להכניס אותם לבית ספר של יהודים. היא לא מוכנה, מאכילה אותם טרף בכוונה. לפעמים הפוך, לפעמים הבעל. למשל, היא רוצה להכניס את הילדים לישיבה, הוא לא נותן, לא מסכים, והוא עשיר. בשום פנים ואופן, אני לא מסכים. אבל אם היית חוזר לפני שנכנסת לצרה, אתה בוחר עם מי להתחתן. אתה שומר שבת, אתה בוחר, בוחרת שבת. אני רוצה לפתוח זמן פה לשאלות. זה היה, איך אומרים, הקדמה. כל מי שיש לו שאלות, דברים שלא ברורים לו, ספקות, יש לו ספק אם התורה מהשם, יש לו ספק אם יש כזה דבר עולם הבא, או עונש, או חיים אחר המוות. כל מי שיש לו ספק, עכשיו זה הזמן לשאול. הזדמנות. יש שאלות? כולם באלם? מה? לא, עכשיו, עכשיו, אני רוצה עכשיו שאלות. פרטית זה אחרי השיעור. יש כאן מישהו שלא הסכים עם משהו? נו, בוא נשמע. יש יצרה לאנשים שיותר קשים, ואחד יש לו יצרה שיותר קשה. נכון. כל בן אדם יש לו יצרה שונה משל השני, נכון. אחד מתאווה לאוכל יותר, השני פחות, אחד יותר לנשים, השני פחות. אחד גנב, השני לא מתפתה לגנוב. אחד קל לו לשמור שבת, השני קשה לו. יש בחורות שמעו שהקדוש ברוך הוא לא אוהב שהן מתלבשות בחוסר צניעות, הן מיד משתנות, קונות סמלות, מתחילות להתלבש צנוע. ויש בחורות 20 שנה צריך להזיע עד שהן יסכימו ללבוש שרבולים מתחת למרפק. עזוב עכשיו חצאית. אומרים, לפחות תלבשי שרבולים ארוכים, לא גופיות. 20 שנה ויכוחים. אתה רואה שלזאת יש יצר הרע לפריצות ולשנייה לא. זה יש לו יצר הרע לגנוב, זה לא. זה יש לו יצר הרע לדבר לשון הרע, זה לא. זה יש לו יצר הרע לחלל שבת, זה פחות. כל בן אדם והתיקון שלו. אתה יודע לפי מה זה נקבע? למה אדם אחד יש לו תאווה לגנוב ולשני לא? זה הכל לפי הגלגול הקודם. מה שכבר תיקנת בחיים הקודמים, אתה לא צריך עוד פעם להיבחן עליו. אם היית גנב והפסקת לגנוב, שאתה נולד מחדש בגוף חדש, הקדוש ברוך הוא מעביר את הנשמה שלך מהגוף של הזקן שהיית, הזקן נפטר, לוקחים את הנשמה, מכניסים אותה בגוף של תינוק שנולד. זה אותה נשמה שהייתה בגוף של הזקן, ועכשיו היא חזרה לעולם. אם הזקן היה גנב ביום מותו, הוא מתגלגל כתינוק גנב. מגיל שנתיים הוא גונב ממתקים כבר. הוא מגיע לבית ספר, כיתה א', הוא פותח למורה את המגירה, גונב לו ממתקים. הוא כל הזמן עסוק באיפה לגנוב. רואה איזה טלפון, שם בכיס. רואה כסף, שם בכיס. עובד בקופה, גונב כסף מהבעל הבית. החבר שלו השני, אין לו תאווה לגנוב, הוא רואה דברים, הוא לא נוגע. למה? הוא נפטר גנב, זה לא נפטר גנב. זה היה לו תאוות גדולות מאוד בנושא מסוים, זה לא היה. איך שבן אדם נפטר, הוא מתגלגל לעולם וממשיך מאיפה שהוא הפסיק. מה שכבר תיקן, גמר עם זה, זהו, סימנו לו וי. מה שעוד לא תיקן, עוד פעם יש לך צ'אנס. עכשיו אני אסביר לכם שתבינו. שתבינו דבר אחד. יש הרבה אנשים אומרים לי, כבוד הרב, אני התחלתי לחזור בתשובה. אני כבר שומר שבת, אוכל כשר, אני זה. אבל זה קשה לי מאוד. מה קשה לך? יש לו חברה חילונית. הוא לא יכול להפסיק לעשות איתה עבירות.
מסבירים לו, זה איסורי קראת, כל פעם שאתה נוגע בה זה איסור קראת, זה לא צחוק. כתוב בתורה, ונחרטו הנפשות האלה, מה אתה חושב, זה צחוק? קשה לי, כבוד הרב, זה קשה לי, קשה לי, קשה לי. מה שהכי קשה לך, רבותיי, זה עיקר התיקון שלך בעולם. פעם באה אליי, אחת לשבת עם בעלה, זוג, באו אליי לשבת. הוא כבר כיפה, זקן, הם שניהם שומרים שבת. היא מסרבת להתלבש צנוע. היא לובשת מכנסיים. התחלתי לדבר, הוא אמר לי, כבוד הרב, דבר איתה, היא לא רוצה ללבוש חצאיות. היא הולכת עם מכנסיים. התחלתי לדבר איתה, מה היא אומרת לי? אני מוכנה לחסות את הראש, אבל אל תיקח ממני את המכנסיים. אמרתי לו, מה, את הודית? ההודים, המוסלמים, הם חסים את הראש והולכים עם ג'ינס. אצלנו את הדברים האלה. אמרתי לה, מה זה? צריכה להיות צנועה מכף רגל ועד ראש. כיסוי ראש לא אכפת לה. אבל היא לא מוכנה בשום פנים ואופן חצאית. מה שלא עשיתי לא עובד. בסוף ראיתי, אין ברירה. פתחתי לה לראות מה קורה לנשים בעולם הבא שהתלבשו לו צנוע. היא קרא דף אחד, הבינה עניין. אמרה לי, בסדר, בסדר, הבנתי. למחרת הלכה, קנתה חצאיות, בסוף היא נהייתה מזכירה של איזה רב גדול, מארגנת שבתונים, סמינרים, מה לא. אבל מה? אמרתי לעצמי, תראה איזה דבר מדהים. רוב הנשים מוכנות להתלבש צנוע, רק לא לחסות את הראש. הרבה נשים, הן כבר לובשות סמלות, אבל הן לא מוכנות לחסות את הראש. זאת היא באה, אומרת, בשנייה, אני מחסה את הראש, רק עזוב אותי מחצאיות. אתה רואה מפה שלכל בן אדם יש תיקון אחר. זה קשה לו זה, וזה קשה לו זה. מה שקשה לך, בשביל זה שלחו אותך לעולם. קשה לך להקפיד בכשרות, זה התיקון שלך. קשה לך לשמור על העיניים, זה התיקון שלך. קשה לך לא לגנוב, זה התיקון שלך. קשה לך להתפלל. יש הרבה דתיים, קשה להם להתפלל. מגיעים שעה באיחור לתפילה. תפילה התחילה בשמונה, תשע ועשרה הוא נכנס. גמרו כבר את התפילת 18, עוד מעט הם במוסף כבר. מגיע לברכת כהנים של מוסף. מה איתך? מה יהיה איתך? תגיע בזמן. קשה לי, כבוד הרב, קשה לי. תגיד לו, יש לך פגישה עם איזה קליאנט? בשמונה הוא בחנות כבר. בית כנסת? קשה לו. למה? זה התיקון שלו. יש עוד שאלות? יש עוד שאלות, רבותיי? זהו. מסיימים. כמה אפשר להילחם עם אישה? עד מתי? למה צריכים להילחם עם האישה? לא, היא לא רוצה. ילדים בית ספר, כמו שאמרת, לא רוצה. היצר שלנו זה... רוצה לאכול, רואה פיצו. רוצה לאכול את זה. מה עושים? תראה, בדרך... עוזר בתשובה. עוזר בתשובה, נזכיר. מה, יפרק את המשפחה? מה יעשה? קודם כל לא. לא רצים לפרק משפחה, זה ודאי שלא. דבר שני, תראה, אני אגיד לך, רוב האנשים שלא חוזרות בתשובה זה בגלל שלא מסבירים להם נכון. כל מה שצריך זה רק לשכנע את האישה לראות כמה מהסרטים פה. זהו. ואז היא לבד תתחזק. יש פה סרטים, יש פה וידאו עם הוכחות, הכל מה שצריך. צריך סבלנות, צריך לתת לה הרבה מחמאות, צריך לתת לה להרגיש חשובה, כי אישה בדרך כלל היא מורדת בבעל, אם הבעל לא בסדר איתה. אם היא מורדת בו, אז היא גם מורדת בדת. היא יודעת שזה מכעיס אותו, בכוונה היא עושה את זה. אפילו אם היא לא מודה, זה בא לה מעטת מודע. הרבה נשים שהתגרשו מהבעלים שלהם, שעשו להם דברים לא יפים, מיד נהיו חילוניות. כשדיברתי איתם, אני אומר להם, אני לא מבין, מה זה שייך לאמת עכשיו? בעלך היה חלאה. בעלך רשע. עכשיו התגרש. למה את צריכה להניש את הקדוש ברוך הוא? למה הפסק לשמור שבת? מה זה שייך? התפטרת ממנו. אני חייבת לנקום בו. וזה הדבר היחיד שמרגיז אותו. לא אכפת לו כלום. הבנתם, רבותיי? יש אישה, היא תשלח לו שליח להגיד שהיא יוצאת לדייט חדש, כדי לאכול לו את הלב. ויש אישה, בכוונה תוריד את הכיסוי ראש כדי לעצבן אותו. או היא מוכנה להוציא את הילדים מהישיבה ולהכניס אותם בפאבלי סקול רק כדי לנקום בגרוש שלה. לא אכפת לה לרצוח ארבע נפשות. ככה זה אנשים. ויש גברים אותו דבר בדיוק. מתגרשים
ועכשיו הם רוצים בכוונה הכל לעשות לאישה בדת נגד. בכוונה, הילד שלו בא אליו לשבת, מאכיל אותו בכוונה חזיר. למה? לנקום באישה. הבנתם? צריך לדעת איך להתנהג עם הבן זוג השני. בין בהם נשואים, בין בהם מתגרושים. מלחמות לא מחזירים בתשובה. אין מה לעשות, זה אגו, האגו פה משחק. מי שחושב שעל ידי מלחמות והשפלות הוא יכול להחזיר את הבן זוג שלו בתשובה, זה לא יעבוד. הדרך היחידה זה בהסברה. שמה לשולחן דיסקים. היא סקרנית, היא מכניסה לראות מה זה. משאיר באוטו, שאיך שהיא מניעה את האוטו זה מתחיל לנגן. אני, יש לי איזה בעל תשובה אחד שהוא מאוד מפורסם, אחד האנשים הכי מפורסמים בארץ. כל 10 דקות רואים אותו בטלוויזיה. והוא כבר דתי בסתר. אוכל כשר, שומר 80% שבת, עושה הרבה דברים טובים. תפילין לקח, מתפלל, לומד תורה, שומע הרצאות. הוא התחתן עם אישה, היא בחיים שלה לא שמעה על דת. היא באה מבית עשיר, אף אחד אצלהם לא דתי, לא מתאים לה לשמוע על דת. בארץ שוטפים לאנשים את הראש נגד הדת. הוא אומר לי, אין על מה לדבר, כבוד הרב. אין לי על מה, מה אני אדבר איתה, אני, היא לא תסכים בחיים להיות דתייה. מה, מקווה וזה, לא שייך. אמרתי לו, אתה טועה. כשאתה נוסע איתה באוטו, תשים את הדיסק שלי על שלום בית. הוא אומר לי, מה זה עכשיו שלום בית? אמרתי לו, אחרי שהיא תראה מה התורה אומרת על זכויות האישה, היא כבר לבד תרצה לשמוע עוד דרשות. הוא יום אחד מתקשר אליי מהאוטו, אומר לי, כבוד הרב, אני עם אשתי פה באוטו, אנחנו שומעים את הדרשה שאמרת. היא מה זה מתלהבת? שומרת שבת היום, אוכלת כשר, הולכת למקווה, רק בלבוש עדיין עוד הולך קשה. עוד לא השתנתה בלבוש. אבל זה כבר התקדמות של 80%. שומרת שבת, הולכת למקווה, אוכלת כשר, שומעת דרשות, נותנת לו ללמוד תורה. כל זה מדרשה אחת על שלום בית. שמעתם מה הולך פה? אז אתה רואה שלפעמים אפילו הדרך ללב האישה זה לאו דווקא מהוכחות. מספיק שאתה נותן לה הרבה מחמאות, היא בשבילך כבר תהיה מוכנה להיות דתייה. פעם אחד אמר לי, אני רוצה לבוא לדבר איתך עם הבן שלי. אמרתי לו, אבל השיעור שם זה שיעור נשים, זה היה סעודת ראש חודש בצהריים. אתה רוצה לבוא לשם? אומר לי, זה מקרה חירום. הבן שלי יש לו חברה גויה, ילד אמריקאי. אני פוחד שיהיה מאוחר מדי. שמעתי ככה, אמרתי לו, בסדר, תבוא, אני אדבר איתך אחרי השיעור. התחלתי לדבר עם הבחור, בחור אמריקאי, בן 22-3. אז הוא אומר לי, כבוד הרב, למה אתה כל הזמן אומר לי להתחתן עם גויה, להתחתן עם גויה? אני לא אתחתן עם הגויה. אמרתי לו, אלפים כמוך אמרו את זה. אומר לי, לא, אני לא הם. אני אין שום סיכוי, שאני אוהב אותה מאוד, ואני לא אתחתן איתה לעולם. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אבא שלי כזה בן אדם טוב, הוא כל כך פייר איתי, הוא כל כך היה איתי טוב לאורך השנים, שבחיים אני לא אעשה לו את זה. זאת אומרת, אם אבא שלו היה נבל, שמשפיל אותו ומוריד לו את הביטחון, וקורא לו בשמות, כמו הרבה הורים אחרים, הוא היה בשנייה מתחתן איתה. מה גרם שהבחור הזה בסוף עזב את הגויה? נתנו לו יחס של בן אדם, יחס של אבא אוהב. אתם רואים, הרבה פעמים אנשים חוזרים בתשובה לא בשביל האמת, בגלל שמתייחסים אליהם יפה. יש חבדניקים, החזירו אנשים בתשובה רק מלעזור להם. היה להם כל מיני בעיות בחיים. הוא לא דיבר איתו בכלל מוסר. הוא לא אמר לו, למה אתה מחלל שבת? הוא לא אמר לו, למה אתה אוכל מקדונלד? כלום! מה? הוא היה צריך עזרה, עזר לו. לא יודע מה, היה עצור במעצר, היו צריכים להוציא אותו, הפעילו קשרים, הלכו, שחררו אותו, לא יודע מה. פתאום הוא התחיל להיות דתי. כבר ראיתי מקרים כאלה. למה? הוא ראה שהדתיים אנשים טובים. נהיה לו חשק להשתייך לקבוצה הזאת. זאת אומרת, יש כל מיני דרכים לחזור בתשובה, וחכם
עיניו בראשו. עוד שאלות לפני שמסיימים, כן? He doesn't need me to give him anything on Shabbat. All he needs is to listen now on the way home. איפה זה? Right there. יש לי פה CD number 1 in English, right here. Please listen to that. Lecture number 3 on Shabbat. It's only 1 hour lecture. Your life will never be the same after that. I promise you. עוד שאלות, יש? תודה רבה לאשר היקר שכינס אותנו פה היום, מחיאות כפיים. בבקשה לא ללכת בלי לקחת דיסקים ולשים אותם בכל מיני מקומות שאתם יודעים שאנשים ייקחו אותם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.